השבוע בעיתון לאישה, פרויקט מיוחד, המוקדש לעבודות הבית, ובודק כמה הן שוות, ומככב על השער. הצטרפו אלינו אל מאחורי הקלעים. הנושא הוא עבודות הבית. אחת ולתמיד בדקנו ומצאנו כמה שוות עבודות הבית, שאף אחד לא מעריך אותה מי יודע מה, ולכל דבר שאפשר לקנות אותו בכסף נתנו מחיר. הפעם הלכנו על שער אחר, שער שהוא קונספציה של בוא נלך עם הנושא שלנו, בוא נלך עם עבודות הבית. יש כאן עדיין דוגמנית, שזו אינגריד, החכמה המוצלחת שנבחרה על זה, משום שהיא גם שחקנית, והיא עושה את השער במובן של כך נראה שער לאישה, לא רצינו לעשות משהו זר לחלוטין. הפעם עשית שער שהוא קונספט, איך בעצם הבאת את זה לידי ביטוי? דבר ראשון זה באמת בבחירת הרקע. זה טפט והוא קצת זורק בקטע של בית. ניסינו שיהיה בזה קצת יותר משחק. היא מייצגת עכשיו איזשהו סטריאוטיפ. נראה שדי נכנסת לדמות. תשמעי, אני טיפוס מאוד ביתית, אוהבת בית מאוד, אז גם לנקות אותו, סוג של תרפיה. תמיד ששאלו אותו בבית ספר מה את רוצה להיות שיטית גדולה, אז אמרתי, עקרת בית. המורה הזדעזע. היום עשינו את השער שהוא היה גם פשן, אבל הוא היה צריך לרמוז לתוך הכתבה. מובן מאליו שעם הכפפות האלה זה הסימבול של עבודות הבית. השתמשתי בכפפות צבעוניות, רציתי שזה יהיה גם קצת אופנתי, מעבר לנושא זה צריך להיראות טוב. גם ניסיתי שהסינר יהיה קצת אופנתי, שיהיה סינר קטנטן כזה, לא הסינרים הגדולים שמכסים את כל הגוף. איזה עבודת בית את הכי שונאת לעשות? אני חושבת לקפל כביסה. אם אנחנו נותנים לזה מספר ואנחנו אומרים, אלו האלפים שאת מרוויחה כשאת עושה עבודות בית, אני חושבת שזה עומדים בעמידה אחרת לגמרי, עמידה של זקיפות קומה. וזה מה שרצינו שיקרה כאן.